שלום, שלום ושבת שלום, אי שרון. אהלן, אורי. מין שבוע פוליטי כזה, כן. אתה הצלחת כבר להבין מה קורה בה? יש שני מושגים. מה עתיד להיות בשבוע הבא? שנכנסו לנו לחיים, זה ממשלה חלופית וחוק הנאשם. שלשניהם אין שום התכנות, אין שום התכנות, אבל מה זה יפריע לנו לדבר עליהם? אבל יש משהו שאנחנו מכירים היטב, זה בחירות לצערנו, נכון? ואנחנו בדרכנו לבחירות נוספות, כן? זה כאילו, ממשלה החלופית היא במקום בחירות, מה שלא יקרה. בניסיון להימנע מבחירות נוספות, כן? אז כן, כולם מדברים, אני הייתי בכנסת, כולם מתעסקים, זה מדברים, הולכים, באים, נכנסים, מנסים לעשות ככה, מנסים לעשות ככה, וכולם גם אומרים לך, זה לא יקרה. אז תראה, אני רוצה להפתיע אותך. גם עכשיו אנחנו נדבר על הדברים האלה. זה בדיוק. למה כולם כן ואנחנו לא? בדיוק, אנחנו לא חוגים. אבל אנחנו, יש לנו גם עוד נושאים, נכון? נדבר על עוד הרבה דברים אחרים. בוא נגיד שלום לכרמלה מנשה שנמצאת איתנו. שלום, עם הכותרת הבאה, שינוי בקוד האתי של צה"ל, או תוספת, צריך לומר, לקוד האתי של צה"ל. זה בהחלט משמעותי מאוד, החלטה שנפלה בשבוע האחרון ותיכנס לתוקף. ערך הממלכתיות זה ערך יסוד חדש. שנכנס למה שנקרא רוח צה"ל, מה שהיה בעבר הקוד האתי של צה"ל, ויש כאן, יש לזה השלכות רחבות, וזה כנראה לא במקרה בתקופה של כרסום בכל מה שקשור בממלכתיות, מנסים להכניס את דרך הקוד האתי של צה"ל. אנחנו עדים לשורה של אירועים שהיו בתקופות האחרונות של בלבול בין הערכים לבין ה... כי אנחנו מדברים על הממלכתיות. מה המשמעות של זה, כרמלה? מה זה אומר שמכניסים את הממלכתיות? היא הייתה קיימת בכל מקרה, לא? כלומר... זהו, זאת השאלה. בעבר היה ניסיון להכניס את הסעיף הזה לחוקי היסוד, לקוד של צה"ל, והייתה התנגדות, וזה איכשהו חלף מן העולם. הם בשלושת הערכים המרכזיים, הם... ערכי היסוד הם הגנת המדינה, אהבת המולדת וכבוד האדם. אליהם מתווספים הערכים שאנחנו מדברים עליהם, שהם חלק ממה שחיילים שומעים כל היום. אנחנו מדברים על חתירה למצוינות, חתירה לניצחון, אמינות, חיי אדם, מקצוענות, ראות. אלה ה... קודים שעליהם בעצם אתה נשבע כחייל צה"ל. יש עוד שינויים שהם יעשו. ולכל זה נוסף הקוד של הממלכתיות. כן, ולזה יש לדעתי משמעות מאוד עמוקה. זה התקבל אחרי הרבה מאוד זמן במטה הכללי, בפורום המטה הכללי. מי מחליט? מי התנגד לדבר הזה בעבר? איזה פיצוץ זה יכול לקרות? בעבר הייתה ההחלטה על הקוד האתי של צה"ל. גם פרופסור אסא כשר, וגם האלוף יורם יאיר בעצם ניסחו את הקוד האתי הראשון, עשו שינוי וקראו לזה רוח צה"ל. היו בתוך הוועדות האלה גם פרופסורים שעסקו בזה, משפטנים. זה בהחלט משהו שהוא לא עבר כהרף עין, מה שנקרא, אלא פעלו סביב ההחלטה הזאת שורה של אנשי מקצוע, גם, שוב, גם משפטנים, גם אנשי רוח, וניסחו את זה. ושינו את זה אחרי כמה שנים, ואני חושבת ששטרן, שהיה ראש אק"א, ביקש להכניס את הממלכתיות, והייתה התנגדות, וזה לא נכנס. עכשיו, סביב, אני חושבת שסביב הכרסום והבלבול, חציית קווים אדומים, בכל מיני אירועים, גם סביב הפעילות של צה"ל בשטחים. אני חושבת שהם הכניסו את הסעיף הזה. זה לא סעיף, זה חוק, חלק מהחוק, חוק, היסודות של אותו קוד אתי, ואני חושבת שזה יעורר, זה עורר מחלוקות וזה יעורר עניין רב. אז פרסום ראשון שלך, כרמלה, אנחנו נפרדים ממך עכשיו, אבל תכף את חוזרת. חוזרת אלינו, בינו. יאללה, שפירה, מה נשמע? דווקא לדיווח שלי היא הולכת? היא תשמע אותך. היא תשמע אותך, היא נשארת פה בסביבה. נפגשו? הם עדיין שם, נכון? עדיין נפגשים, בנט ואילת שקד. פגישה ראשונה אחרי... הודעה דרמטית. כן, ההודעה הדרמטית של בנט, שהודיע אותה בעוד שקד נמצאת בביקור מדיני במרוקו,
טלפן אליה קצת לפני שיחה של 10 דקות, שבה הוא מודיע לה בטלפון. החלטתי לפזר את הממשלה, ומודיע, היא יודעת לא הרבה זמן לפנינו, שלא כמו למשל מקורבו מתן כהנה, שידע את כל ההתלבטויות ובדרך וכמה ימים לפני, ועכשיו הם נפגשים במשרד ראש הממשלה. כמה זמן? משלוש, כבר שעתיים ביחד בארבע עיניים. זה סוג של הפתעה, לא? זאת אומרת שיש להם על מה לדבר שעתיים אחרי... יש להם הרבה על מה לדבר. א', על המשך דרכו של בנט ומה נגזר מזה לשקד. לדעתי זה הנושא החשוב ביותר כרגע לשקד בפגישה הזאת. היא רוצה להבין לאן הוא הולך ולגזור מזה את המשך דרכה. תראה, שקד מבינה, אף על פי שהיא זו שדוחפת למגעים להקמת ממשלה חלופית, שהסיכויים לזה, כמו שאמרת יפה מאוד בפתיחת התוכנית, מאוד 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 נמוכים. ולכן הניסיון כרגע שלה הוא להבין מה הלאה, כשם שהניסיון שלה הוא להבין מה הלאה, אבל מכיוון שהם... מה יכול לתת לבנט? זאת אומרת, בכל החלטה שלו, מה הוא יכול לתת? להגיד לה, ימין נשארת ועד איתי, זה המטרה שלה? למשל, אם הוא ממשיך לרוץ, אז האם ירוצו יחד? תהיה השאלה הבאה. נכון, אם הוא פורש, אז מי יקבל את ימינה? תהיה השאלה הבאה. אני מניחה שהם מנסים להבין את זה ביחד. מדבר על השרידות של ימינה, זה הרעיון. האם ימינה שורדת או לא שורדת? אם יש ימינה. אם יש ימינה. מה זה ימינה? מה נשאר מימינה? מימינה נשארו מה? מתן כהנה, קרא נחשב, שירלי פינטו אולי. כן, מה זה ימינה? צריך לבנות מסגרת אם רוצים לרוץ. כך שברור שיש להם על מה לדבר. וגם הסקרים לא מעודדים מבחינתם. הסקרים לא מעודדים מבחינתם, וגם ניתוחי העומק של הסקרים מראים שכל אותם אנשים שמגיעים אליהם בסקרים לא מגיעים מגוש הימין, אלא מגיעים מגוש המרכז. אולי מלמד משהו על איזה כיוונים הם צריכים ללכת אליהם, או להבדיל, אם את הילד שקד למשל, לאיזה כיוונים הם צריכים לשבור בחדות. ברור שיש פער בין האופן שבו שקד ובנט מסתכלים על העניין הזה. אנחנו מחכים לסיום הפגישה. טוב, זה שבת עוד מעט, סביר להניח זה לא יהיה רחוק. בוא נגיד מילה על השבוע הבא ברשותך. טוב, זה כבר 400-700 פעם שבוע דרמטי ודברים מהסוג הזה. אבל שום דבר לא ברור, סיכוי נכון? סיכוי טוב שהכנסת תתפזר בשבוע הבא. כן. זה לא עד הסוף בטוח, כי אפשר למשוך את זה אם ניר אורבך את הילד שקד. לא, הקואליציה מעדיפה להקדים. למשוך רוצים... רוצה של קואליציה שהכנסת תתפזר. לגמרי. אוקיי. האופוזיציה כן. קצת ניסתה למשוך את זה, כדי שיהיה אפשר אולי בכל זאת לקיים מגעים לממשלה חלופית, וזה טרייד-אוף בין היכולת לקיים מגעים כאלה לבין החשש שבינתיים הקואליציה תעביר את חוק הנאשם או משהו כזה. ברגע שמבינים שזה לא ממש אפשרי, סיכוי לא רע שהכנסת תתפזר בשבוע הבא, בין אם זה יקרה דרך המעקף שמנסה יושב ראש ועדת החוקה לעשות על ניר אורבך שבינתיים מעכב את זה בוועדת הכנסת. אני לא אלאה אתכם בסבך הפרלמנטרי, אבל אורבך קצת מנסה לעכב, מנסים לעקוף אותו, זה קצת מסובך מבחינה משפטית. בסופו של דבר נראה שזה מתכנס לפיזור או בשני, או בשלישי, או ברביעי. האם אני יכולה להבטיח את זה? כמו כל דבר בכנסת, התשובה היא לא. טוב, יאללה. תודה רבה, יאללה. תמשיכי להתקן, אם יקרה משהו כמובן במהלך שעת השידור שלנו, בנושא של הפגישה. תפרצי פנימה. כן, אנחנו כאן, אנחנו כאן. דוב גילה, מה נשמע? היי, שלום. אז בנט מדבר, נכון? בנט כן, בנט מתראיין לא רק אצלנו, אבל הוא פותח בבליץ תקשורתי בכל ערוצי הטלוויזיה, מתדרך את כל הפרשנים הפוליטיים של סוף השבוע, כי הוא מנסה להשאיר משהו אחריו שלא תבוסתני לגמרי. הוא כן מודה בכישלון פוליטי, בכך שהוא נכשל פוליטי, בכך שהוא לא ידע, הוא אומר, לשמור על סילמן ואורבך מפני משהו עדיין מכנה מכונת הרעל, אבל חושב שבסופו של דבר הייתה לו כהונה מוצלחת בת שנה, שהיום שהוא נכנס אליו לעומת היום שהוא יוצא ממנו, זה שני ימים שונים לגמרי. ביום שנכנס אליו היו 26 שריפות בעוטף עזה, היום אין בלוני נפץ ואין את העניין הזה. מול איראן הוא אומר, יש מחיר, והאיראנים יודעים שיש תג מחיר להטרדות שלהם באמצעות הג'יהאד איסלאמי, באמצעות חיזבאללה. כמובן שהוא לא לוקח אחריות פורמלית על מה שקורה במרחבי איראן ובשדה התעופה, למשל בדמשק. ובשאלה, אוקיי, אז מה תעשה הלאה? הוא שומר על עמימות. לא אומר, אני שוקל לקחת פסק זמן, אבל אומר, אני מתלבט ואני אחליט רק אחרי שעביר את התפקיד ללפיד. יש לנו קטע שנשמע אותו? כן, נשמע אותו. הנה. אני עוד לא החלטתי אם אני רץ. מה שיקבע
זה לא עכשיו בדיוק איזה קונסטלציה וכמה מנדטים, כי זה נדע לפתור, אלא אני שואל את עצמי, איך מוציאים את מדינת ישראל מהבור הזה ומהקרע הזה, והאם יש לי תפקיד בדבר? הרעיון מלא כמובן מחר, כן? כן, מנסה לעצב את מורשת בנט הקצרה, ומקווה לאיזה קדנציה אולי שנייה שמוצחת יותר במסורת הקדנציות השניות של השם שלה. הרעיון מחר בערב בחדשות השבת. אוקיי, ברביק, והנה יערה מבשרת לנו על סיום. היא אפילו לא הייתה צריכה להתפרץ, כי היא כבר פה. כן, היא כבר פה. היא הסתיימה אחרי שעתיים פגישת בנט ושקד. הם לא רוצים לפרט מה היה שם. מסרו שהייתה אווירה טובה. זה עד כאן מהצדדים. אז זה כל הזמן שאומרים, נכון? נכון. גם כשיש אווירה רעה, אומרים שהייתה אווירה טובה, זה הקבוע של האין תגובה. להבנתי דובר על העתיד של בנט ומה ייגזר מזה עבור שקד. להבנתי, אם הוא רץ, היא תרצה להמשיך לרוץ איתו. אבל האם הזה הוא עדיין גדול. טוב, עשית עם הפגישה, תודה, יערה. בכל זאת, אם יהיו עוד פרטים מהפגישה, אנחנו כמובן כאן. תודה רבה. כן, עכשיו לנושא המחאיב, צריך לומר, לצערנו כמעט יומיומי תאונות הדרכים, היום סדרה של תאונות. והיום עוד יותר גרוע, כן. נכון, אורלי אלקלעי, עם הדיווח. אורלי, אנחנו איתך, בבקשה. שלום אורי ושלום שרון. הקטל בכבישים לא מסתיים. בתוך שעות ספורות, שני הרוגים וארבעה פצועים קשה. זה החל סמוך לשעה 3 לפנות בוקר, סמוך לבת חפר. שני נערים בני 17 רוכבים על גבי אופניים החשמליים לכיוון נתניה, מכונית פוגעת בשניהם. הם נפצעו באורח קשה מאוד, פונו לבית החולים בלינסון כשהם מורדמים ומונשמים. שעתיים לאחר מכן, באפולה, רוכב אופנוע נפגע ממכונית ונפצע באורח אנוש. פרמדיקים מבצעים בו פעולות החייאה, ובדרך לבית החולים, תוך כדי מאמצי החייאה, הם נאלצים לקבוע את מותו של הגבר כבן 30 תושב העיר. חולפת לה שעה בלבד, סמוך למחלף אייל, תאונה דרכים בה מעורבים רכב פרטי ושתי מסעיות. כתוצאה מהתאונה הקשה הזו נקבע מותו של גבר בן 29 מהרכב הפרטי, תושב הכפר זמר. כעבור שעה לאחר מכן, בחולון, נפגע באורח קשה רוכב קורקינט חשמלי, ופונה תוך כדי מאמצי ההחייאה לבית החולים וולפסון. אלו רק חלק מהתאונות שאנחנו מדווחים עליהם, לאחר שאנחנו שומעים על הרוגים ופצועים קשה. מתחילת השנה, 175 בני אדם נהרגו בכבישי ישראל. תודה, תודה, אורלי. תודה. תקשיבי, כשלא דיברנו על פוליטיקה השבוע הזה, דיברנו על טורקיה, נכון? אז ככה עבד השבוע, כן? אבל זה ישר טורקיה ואיראן. טורקיה לא עומדת לבד, נכון? כי טורקיה פחות תיירים, ועזרת מסע, ולא לנסוע, והכל מתחבר לנו חזרה לאיראן. אז במסגרת השגרה המוכרת לכולנו, גם אנחנו נעשה את זה, נכון? נדבר על טורקיה. עכשיו אילן נותן, לשעבר בכיר בשב"כ. שלום, שלום אילן, מה שלומך? שלום שרון, שלום אורי. טוב, בואו נדבר על טורקיה, על מה שהתרחש שם. איך אתה עומד את זה? באלף כמובן, את מה שהתרחש בטורקיה. במהלך הימים האחרונים קיבלנו כל כך הרבה ידיעות וכל כך הרבה כיוונים. תראה, זה אירוע חריג. אירוע חריג מתחילת חומרת ההתראה, שמדינת ישראל יוצאת באזהרה כל כך חמורה, כולל התקשרויות לאזרחים, אזרחים ישראלים כמובן, שיחזרו לישראל לאור החשש המיידי והאמיתי לשלומם. וראינו בסופו של דבר מה שפורסם אתמול, לגבי החילוץ של אותם ישראלים שאמורים היו להיפגע או להיחטף, והסיכול בסיוע הטורקים. אירוע די חריג. זאת אומרת שהמידע מאוד ממוקד, זה מה שאתה אומר. מאוד ממוקד. שוב, גם תראה, השיתוף פעולה הזה היה יוצא דופן, לא? מבחינת ישראל וטורקיה. לא יוצא דופן, גם לטורקיה אין שום אינטרס שיהיה פיגוע על אדמתה. יש לזה משמעויות מבחינת הטורקים עצמם. אף מדינה בעולם אין לה אינטרס שיהיה אירוע טרור על אדמתה. למעט מדינות מסוימות כמובן, או ארגונים מסוימים. אבל צריך לציין, גם האירוע הזה, כמו אלפים רבים מדי שנה, מראים שוב שמדינת ישראל יש לה יכולות מודיעין וסיכול מהגבוהות בעולם, אם לא הגבוה בהם. מדי שנה חייהם של אלפי ישראלים, בלי שהם יודעים בכלל, ניצלים. מדי שנה. פה זה יצא קצת לאור. כן, כי לא הייתה ברירה, בגלל הדחיפות. בדיוק. זה קורה מדי לילה, מדי יום. מה אתה אומר לאותם ישראלים שבכל זאת נסעו, ואמרו, שטויות, כל פעם אומרים את הדברים האלה, וכל פעם יש אזהרת מסע. וימשיכו להגיד את זה. כן, אבל העניין הוא שאם חלילה היה קורה משהו, אז כולם היו צריכים, את יודע, להיות רתומים לטובת העניין הזה. הזלזול הזה באיזשהו מקום בעזרת המסע. בעולם של סיכול טרור, או אפילו בעולם של תאונות דרכים,
אז יש את המודיעין, יש את האכיפה, את ההרתעה, ויש גם את ההתנהגות המונעת של האזרחים עצמם. עכשיו, אני באופן אישי מכיר אירוע שהייתי מעורב בו לפני שנים רבות, שהייתה אזהרת מסע לסיני, והישראלים כמובן, נגיד את זה בעדינות, זלזלו, ויצאו בהמוניהם, והצלחו להציל חיים של ישראלי לפני שנחטף, בגלל אותה התראה, אותו מידע שהיה. ואם האירוע הזה אולי יגרום לכמה ישראלים כן להקשיב לאזהרות המסע שיוצאות, אף איש ביטחון אין לו גחמה אישית להגיד, חבר'ה, אל תיסעו לשם או אל תיסעו לשם. זה לא שיקולים פוליטיים ולא שום שיקול אחר. אך ורק שיקול להציל חיי אנשים. צריך שאנשים יבינו את זה. למה טורקיה? זאת אומרת, הרי ישראלים מטיילים בכל העולם. אתה, אוקיי, אז מי שנוסע לטורקיה הבין שהמצב הוא לחוץ, קשה ומסוכן. אבל עושים לכל מקום. זאת אומרת, מה, האיראנים הרי, כמו שאנחנו מייחסים להם, יכולים להגיע כמעט לכל מקום. אז למה דווקא טורקיה ולא ישראלים שנוסעים לכל מקום אחר באירופה, בעולם, באפריקה, לא יודע איפה? צריך לזכור שלטורקיה ולאיראן יש גבול. כן. גבול יבשתי שמאוד קל להיכנס ולצאת בדרכים לא רשמיות. עכשיו, אני מזכיר גם את אותה טיסה שהגיעה לאחת המדינות בדרום אמריקה, שהיא הוקבה, שגם שם היו גורמים של משמרות המהפכה שתכנו לבצע פיגוע. הנגישות של טורקיה, זה מה שאומר לאיראני? הנגישות היא מאוד קלה להגיע מאיראן לטורקיה, לא צריך לעבור ביקורת דרכונים ולא כלום. לכן זה יעד מבחינת האיראנים שיחסית נוח לפעול בו. מה היחסים בין טורקיה ואיראן באמת? אתה אומר לא צריך דרכון בכלל כשאתה עובר את הגבול, או שאתה עובר אותו... אתה עובר אותו בהברכה, לא בצורה רשמית, בהברכה כמובן. זאת הכוונה. כרמלה, בואי נעבור אליך רגע לגבי העניין של בחירת הרמטכ"ל, שזה סיפור מאוד גדול עכשיו, וגנץ מאוד רוצה להתקדם עם המהלך הזה, אבל לא בטוח שזה יהיה אפשרי. אני גם מעריכה שזה לא יהיה אפשרי, כי זה יתפס כמחטף, למרות שגנץ התכוון והתכונן, ובאמת עשה מה שצריך לעשות בזמן האמיתי, אבל זה לא הסתדר לו כי הכל התפרק, ויש לו פה יועצת משפטית, ויש פה... אבל היועצת המשפטית השאירה איזה רווח שם בתוך כל הסיפור. אבל מאוד בעייתי, מאוד. אם במקרה ותהיה הכרח, ועכשיו אין לי ספק שאם ידרשו, יבקשו מכוכבי להאריך את ה... כהונה שלו, הוא לא יסרב, מדובר בכמה חודשים. אני לא מאמינה שלפיד בשלושה חודשים יקבל החלטה על רמטכ"לות, כי שוב... לא, זה בדיוק הוא לא יכול, בגלל שהוא ממשלת מעבר. גם, אתה יודע, זו החלטה בכל זאת משמעותית מאוד, מדובר בתפקיד שיש לו משמעות מעבר לצאת ולהילחם בשטחים, במיוחד בתקופה כזאת. אתה לא יכול לקבל החלטה כזאת. מדובר בשני אנשים בהחלט ראויים, גם שני המועמדים הם בהחלט מצוינים. השאלה באמת, מי יחליט, מה יחליט ומתי יחליט. אנחנו יודעים שזה רגישויות, מנסים לצבוע אותם בצבעים פוליטיים, שזה לא הגון. אם את שואלת אותי, נשמע לי קצת ילדותי כל הסיפור הזה. לא ילדותי. יש שר ביטחון, שהיה רמטכ"ל לשעבר, שאי אפשר להתווכח בכלל עם היכולות בידע שלו. אבל זה עניין עקרוני. כי בונות בתקופות מעבר לפני כן. לשר הביטחון יש מועמד, שאנחנו יודעים בדיוק מי המועמד שלו. וכדי שממשלה חדשה תקבל החלטה, צריך, אני חושבת, בכל זאת להמתין, ולא לתת לזה להישלף דווקא בתקופה שאתה חושב שמדובר באיזה מין מינוי פוליטי, ולא. אין כאן שום, הם לא צבועים בשום צבע, אף אחד מהם לא מזוהה עם שום מפלגה, מנסים לשבש את זה, אבל באמת מדובר בשני אנשים מצוינים שמן הסתם. כשתשאל יועץ משפטים, זה ככה. עכשיו אנחנו עושים סיכומים של הרמטכ"ל הנוכחי של... היוצא או לא יוצא, כן. יוצא או לא יוצא, יישאר, לא יישאר, וכבר אנחנו שומעים כל... בסך הכל מדובר ברמטכ"ל שעשה איזושהי תפנית בתוך הצבא, עשה איזשהו שינוי בתוך הצבא, למרות הביקורת שפה ושם נשמעת. אילן, בוא נחזור אליך ולסיפור הזה של טורקיה ואיראן, אחרי שאנחנו רואים שבטורקיה פיתרו את אותו ראש... באיראן, סליחה. פיתרו את אותו ראש מודיעין של משמרות המהפכה. מה אנחנו לומדים על זה? תראי, קודם כל, במדינת ישראל, במקרים חריגים, אז מדיחים מתפקידם בן אדם שכשל בתפקידו, כי הוא לא הצליח להגן על חיי אדם.
באיראן מדיחים מתפקידו בן אדם שלא הצליח להרוג אנשים, וגם לא הצליח למנוע תמותה עודפת באיראן. השאלה היא על עצם הפרסום. זה שהאיראנים מפטרים, זה בסדר. אוקיי, עצם הפרסום שלה, מה זה אומר לנו? הפרסום היה קודם כל לא מאיראן. הפרסום בוצע על ידי גורמים מערביים, ישראל, ארצות הברית, אירופה. האיראנים לא יכלו להתכחש לזה, כי הבן אדם מודח. מודח כי הוא לא הצליח למנוע תמותה עודפת באיראן, כפי שיש בשנה האחרונה. ולא הצליח להרוג יהודים, אז הוא הודח מתפקידו. אבל יחד עם זה, הם ישר יוצאים בהצהרה שכל הסיפור הזה שהישראלים מספרים, זה סיפור מגוחך ואין בו שום דבר, כן? על ניסיון החטיפה בטורקיה. מה ציפית, שרון, שהם יגידו, נכון, אכן, רצינו לחטוף ישראלים ולרצוח ישראלים בטורקיה? נו, באמת, גם החמאס טוען שהוא מעולם לא רצה לעשות פיגועים. זה לא חדש. כן, אבל לא היה יותר הגיוני מבחינתם פשוט לא להגיד כלום? הם לא יכולים להגיד כלום, כי גם ארדואן פונה אליהם כנראה בדרכים שלו ומבקש הסברים. כן. זה לא בשביל ישראל הם עושים את זה. יש פה גם דברים מעבר לזה. תגיד, אנחנו כבר בשלב של צפירת הרגעה בנוגע בעניין של טורקיה, או שאנחנו עדיין, הגבול הרי, כמו שאמרת, נשאר פתוח למעבר למי שרוצה? עדיין, למיטב ידיעתי, עדיין לא סוכלו, האיום לא ירד לחלוטין. אותה פצצה מתקתקת, נקרא לזה כך, אותה חוליה היא סוכלה, אבל עדיין האיום קיים. עד הפעם הבאה. איראן לא ירדה מהעניין שהיא מעוניינת ומבקשת ורוצה לבצע איזשהו פיגוע אחרי מה שהיא חטפה. ואין ספק שזה יגיע. השאלה, החשש הגדול ביותר, עם כל הכבוד למוסד, לשבק, לכל הארגונים בעולם, אפשר בדיוק לא להצליח לסכל במקרה הזה. באמת, כמו שמסבירים לנו כל הזמן, האיראנים מאוד סבלניים. הם יש להם את היד והם רוצים להגיע. הם עשו פיגועים איומים אצלם בחוץ לארץ. הם עשו את בואנוס איירס. הם עשו פיגועים שמלווים אותנו כל החיים. כרמלה משה, אילן נותן, תודה רבה. תודה רבה. טוב, פוליטיקה, מלא זמן לא דיברנו פוליטיקה. עכשיו דבר פוליטיקה. חברת הכנסת נעמה לזיני, מפלגת העבודה, נמצאת באולפן בתל אביב, שלום גברתי. שלום לך. שלום לכם, מה שלומכם? בסדר, מה שלומכם אתם? זאת אומרת, זאת השאלה, אנחנו... שאלה יותר חשובה. באיזה מצב אנחנו נמצאים? ממשלה חלופית, פיזור, אתם בעד מה, איך זה הולך? אני מאמינה שיהיה פיזור בשבוע הקרוב. אני כן קודם כל אפתח ואומר שחבל לי על הממשלה הזו שנפלה, חבל לי על הציבור ששוב ייכנס לסחרחרת מערכת בחירות, ואני מקווה שלפחות זו תהיה האחרונה. את חושבת שראש הממשלה הרים ידיים מוקדם מדי? אני באמת האמנתי עד הרגע האחרון שיהיה אפשר לייצב. בגלל שכל הגורמים בסוף בכל הממשלה ככה רצו בעיצוב הזה, אבל אני כן יכולה להעריך את בנט על האחריות בסוף הלאומית, ולהגיד שהמצב גם הנוכחי שהיה של המסטיק הנמרח הזה, גם הוא לא תקין, זה גם לדעתי, פשוט באמת האמנתי שעוד אפשר יהיה לייצב. אני מניחה שאם הוא החליט בסוף להעביר את השרביט, הוא הבין שמיצו את כל האפשרויות, לצערי הרב, הייתה פה ממשלה שתפקדה, שהעבירה תקציב, שהראתה מה זו אחדות. אבל כמו שהוא אמר, לא תפקדה פוליטית. זה אמר ראש הממשלה בעצמו. פוליטית הייתה בעיה לחלוטין מרגע שסילמן פרשה. נכון. בוא נדבר רגע פרקטי, שנייה. אתם, בעקבות מה שעשה נפתלי בנט, ראש הממשלה, אתם עכשיו בעד פיזור הכנסת, נכון? אין שאלה בכלל. נכון. בעד פיזור. אתם בעד חוק הנאשם? בוודאי. כן. בוודאי. ראינו בסופו של דבר, הסחרחרת הפוליטית היא כי היה פה ראש ממשלה שהמשפט שלו ניהל את המדינה. המדינה נלקחה כבת ערובה של המשפט של נתניהו. ואותו בן אדם שכשבמשפטו של אולמרט אמר לו להתפטר ולנהל את המשפט מבחוץ, לא יודע לעשות את זה עם עצמו. ובעצם כל המצב הרגיש פוליטית הזה הוא... נטו בגלל המשפט של איש אחד. זאת אומרת, אי העברת חוק הנאשם היה פספוס לקואליציה לדעתך? פספוס אדיר, היה צריך לעבור בתחילת הקדנציה. באשמת מי? היינו היום, באשמת מי שלא רצו להעביר אותו. מי לא רצה? אני יודעת על אילת שקד, אני יודעת על עוד גורמים, אבל אני לא אגיד שמות אם אני לא בטוחה בהם, אבל בתוך הקואליציה לא כולם נתנו לזה לעבור, ובעיניי זה פספוס גדול. היום בטח כולם רואים את זה. צריך לזכור, טובת המדינה צריכה להיות לפני כל מיני אינטרסים אישיים ושיחות אישיות וסוגיות כאלה. טובת המדינה היא יציבות
וממלכתיות, ומי שפוגע בכל הבסיסים הכי חשובים של הדמוקרטיה הישראלית ושל המדינה, צריך לדעת איך למתן אותו, במיוחד שזו סוגיה של חוק. למה בכלל לנסות עכשיו להעלות שוב פעם את החוק הזה, אם סביר להניח שלא יתאפשר להעביר אותו בשלב הזה? למה בכלל לעשות את המרוץ הזה? כדי להראות שאתם בכל זאת מנסים, למרות שכשהייתם בתוך הקואליציה, אז היה ברור שזה לא יעבור? דווקא לא היה כל כך ברור, אבל לא רצו ככה לערער את את הממשלה המאוד צרה הזו. זאת אומרת, יכולנו להעביר את זה, אבל לא רצו ככה לסכסך עם גורמים. אבל גם עכשיו הסיכויים להעביר את זה הם מאוד נמוכים. עכשיו עדיין יש גורמים שמאמינים שזה אפשרי. אנחנו חייבים לציבור לפחות לנסות. אני מסכימה איתך שזה משהו שהוא מסובך ולא בטוח שנצליח בו. אני אגיד לך, הוא אמר לי גורם בקואליציה. הוא אמר, אין התכנות להעברת חוק הנאשם, לא נראה אפשרי. בצורה די ברורה. בהחלט יכול להיות, בהחלט יכול להיות, אבל אני בכל זאת מעריכה את הניסיון שלנו, של מפלגת העבודה, כן, עד הישורת האחרונה, לעמוד בפני ההבטחה שלנו לציבור, ההבטחה של הממשלה הזו לציבור. השאלה זה באמת ניסיון, למרות שברור שהוא לא יצלח, או שזה איזשהו מעשה פופוליסטי, כדי להראות לציבור, הנה, זה היה חלק מהבטחת הבחירות שלנו, ואנחנו עכשיו נלחמים בזה עד הסוף. תראי, על הממשלה הזו אמרו שזה תוך שבוע ייפול, אז אני אשרי המאמין, אני מאמינה שגם חברי גלעד קריב ידע מה לעשות בוועדה שלו, אם יהיה אפשר לייצר לזה רוב, ואם יהיה אפשר להעביר את זה, החוק הזה יעבור. אני מזכירה שדנו בו כל השנה האחרונה, זאת אומרת, זה לא איזה דיון ראשון על חוק יסוד, זה משהו ששנה שלמה נדחה נדק, אני מאוד מקווה שזה יצליח, אני מסכימה איתך שזה סיכוי לא כל כך גבוה, אבל חובה עלינו כלפי הציבור לנסות, בטח עכשיו, כולם מנקים שולחן עם כל מיני חוקים שחשובים להם. כן. כולם מנסים עכשיו להעביר כל מיני חוקים חברתיים, אזרחיים וכל מיני. זה גם צריך להיות אחד מהחוקים שמנסים להעביר אותם עד הרגע האחרון. בוא נגיד ככה לסיום מילה או שתיים על האיחוד, האם מתקיים או לא, מרץ עבודה, איפה אתם בתוך הסוגיה הזאת? לשמחתי אנחנו מפלגה דמוקרטית, מהיחידות שנשארו. כן. כולם מוזמנים להתפקד ולהתמודד אצלנו ולהיות מפלגה אחת גדולה תחת מפלגת העבודה. וזה כל מה שיש לי להגיד על איחוד. כן, אין מה לדבר אלא לאחר הפריימריז, זה מה שאת אומרת, כן, נכון? אנחנו מפלגה דמוקרטית, צרפו אלינו, תתפקדו, תרוצו, ונהיה ביחד גדולים. איך את מרגישה, חברת כנסת צעירה, נכון? שנכנסת עכשיו למהלך של פריימריז, לא פשוט, צריך לומר? פריימריז לא פשוט תמיד, אני אוהבת מערכות בחירות, אני אוהבת פריימריז, כנראה יש לי איזה ג'וק פוליטי, בכל זאת הייתה לי קדנציה כן טובה. העברתי 9 חוקים לקריאה ראשונה, 1 נכנס לספר החוקים של דמי מחלה מלאים לחולי סרטן ומחלות כליה, העברתי הרבה סוגיות בוועדת כספים, נלחמתי על החובה שלנו כלפי האזרחים, משכר המינימום ועד גיל הפרישה וכל שאר הסוגיות. אני מאמינה שאתה לקדם את הטובה, אני מקווה שהציבור אצלנו יראה את זה, אבל מפלגה דמוקרטית, הם יבחרו בי או שלא. אוקיי. כמו שתגיד לך, איך זה נקרא, חוק הנורווגי, כן? גם זה התרחשויות שיכולות לקרות. כן, כן. מי יודע. חברת הכנסת נעמה לזימי, אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה. שבת שלום, תודה רבה לכם. שבת שלום, מה נשמע? קיבלתם בחירות. רצינו. אנחנו רצינו. חננו. אגב, אחת מחברות הכנסת היותר טובות, היותר רציניות, היותר יסודיות, רצינית, באמת עושה עבודה נהדרת בכנסת. תגיד, הכנסת אותו טוב לפריימריז. מילה טובה. לא, לא, זה מה שצריך להגיד את הדברים האלה. זה לא בא, אנחנו לא. תגיד, עכשיו עולה הסוגיה, האם משפט נתניהו יימשך למרות הבחירות? משפט נתניהו יימשך כרגיל, אני שומע כבר קולות שבטח ההגנה תגיש בקשה לעצור אותו עד אחרי הבחירות. אין דבר כזה, אין תקדים משפטי בישראל בנושא הזה, אין סיבה הגיונית לעצור את המשפט הזה. עכשיו, לביבי יש בעיה אחרת, הוא הרי התלבט האם הוא רוצה ממשלה חלופית, להקים פה עכשיו בשלב הזה ממשלה חלופית, או ללכת לבחירות חמישיות. כן. מבחינתו... הוא די זיגזג בעניין הזה. הוא זיגזג, אני אגיד לך למה. לא, אבל אתם אומרים את זה כאילו לא הייתה לו שום בעיה להקים ממשלה חלופית, והוא פשוט התלבט מה עדיף לו. יש זה, לו זה בעיה, גם היה בעיה עם להקים. בחירות חמישיות, לא רק משום שהסיכוי לא בטוח, לגמרי לא בטוח שהוא ינצח בהן, או שיוכל להקים ממשלה חדשה, קואליציה עם 61 מנדטים, הבעיה היא שבשבועות הקרובים יתחילו העדויות, ישמעו העדויות בתיק 1000. זה התיק הכי מפחיד מבחינת נתניהו. זה תיק שיוצר... בטח בתקופת בחירות. כן, זה יוצר אקלים. זה תיק בגובה העיניים. העדה הראשונה היא הדס קליין. זאת
נהגת הקטר שמוביל את רכבת טובות ההנאה של משפחת נתניהו. היא יודעת מה שהיא אומרת. היא העידה במשטרה 8 פעמים, לא נמצאו שם סתירות. אבל מוטי, תסביר לי למה אתה חושב שזה יכול לחולל איזשהו שינוי בציבור? משום שזה... כי לפני כן אמרו, עוד לא החליטו שהמשפטים התקיימו. אחרי זה כבר היה משפט וכבר ידעו איזה תיקים עומדים ומה מאשימים את נתניהו. והעדים המרכזיים כבר ראינו. ועדיין הוא המשיך להיות המפלגה הגדולה ביותר, הוא לא הפסיד הרבה קולות. למה שזה השתנה עכשיו? כשיש שטיפת מוח שנים. נגד מערכת האכיפה, יש תוצאות. בסוף זה... אז למה אתה חושב שעכשיו זה שיהיה בתיק אלף, זה ישפיע על הציבור? לא רק אני חושב, גם אחרים, גם ההגנה חושבת, אגב. חששו שהתביעה תתחיל את המשפטים בכלל עם תיק אלף. הוא תיק שיוצר אקלים, הוא יוצר אווירה של שחיתות נוראה. הוא גם פחות מורכב. שחיתות בגובה העיניים שמובנת לכל אדם ברחוב. כן. אתן וכך פה, הרי במקור זה תיק שוחד. הפרקליטות מחשש שמילצ'ן, עד מרכזי, יחזור בו תוך כדי חקירה מהדברים, החליטה ללכת, לא להפחיד אותו, ללכת על מרמה והפרת אמונים, לא על תיק שוחד. אבל התיק הוא תיק חמור, יהיו 10 עדים נוספים, יהיה ארנון מילצ'ן שיעיד בתחילת ספטמבר. כלומר, זו תקופה לא טובה לנתניהו בפירוש. אני רוצה להספיק לדבר על חוק הנאשם. אתה יודע להסביר למה גם בנט, גם שקד עצרו אותו את החוק הזה? תראה, חוק הנאשם, מי שהרג אותו, מי שהוציא אותו להורג, כבר לפני שנה הייתה איילת שקד. כן. היא עדיין, אתה יודע מה? מיום הקמת הקואליציה הזאת, היא המשיכה לקרוץ לליכוד. היא המשיכה משום מה להאמין שנתניהו בסוף ישאב אותה לליכוד, יסכים שהיא תגיע, למרות שמי ששמע את אשתו של ראש הממשלה, מה שהיא אומרת עליה, מבין לבד שאין שום סיכוי שיקלטו אותה, ישאבו אותה לליכוד בשום תנאי, בשום מקרה. אלה. עכשיו, היא פעלה והשפיעה על בנט. החיבור של שניהם גרם ליאיר לפיד להחזור בו מהסכמתו לאט לאט. לא אמר לי אלי אבידר השבוע. אלי אבידר. מי שלא רוצה את החוק, של, את החוק הנאשם זה יאיר לפיד. יאיר לפיד במצב הנוכחי... בואו אני אספר לך את הסיפור. לעצור את זה. נכון, כן. אז בואו אני אספר את הסיפור. כן. אלי אבידר באמת דחף את, את, נכון. התיק, את החוק הזה ככל שיכול. הוא היה, הוא, יום אחד הוא הגיע ליאיר לפיד, אמר לו, יאיר, הבטחת. יאיר לפיד אמר לו, עוד שבוע, בעוד שבועיים, בעוד 3 שבועות. אמר לו, הגיע למה? הזמן, בואו נעביר את התיק הזה, כן. את החוק הזה. אמר לו, יאיר לפיד, אתה יודע מה, למה אני לא מעביר אותו? כי אני חושש שאנשי הרשימה המשותפת, ששת חברי המשותפת, לא יתמכו בחוק. אבל אמרו שהם כן יתמכו. לא, חכה. עכשיו, עזוב, חכה. אמר לו אלי אבידר, אני אישית הולך אליהם. הלך אליהם הראשון, השני, השלישי, הרביעי, החמישי, השישי, החתים אותם, דיבר איתם, חזר ליאיר לפיד, אמר לו, אדוני, אין לך כבר בעיה. אמר לו יאיר לפיד. אז למה לא המשיכו בנקודה הזו? כי יאיר לפיד רוצה את הכניסה, להבטיח לעצמו את הכניסה החלקה. ברוטציה, לתפקיד ראש הממשלה, הוא פחד שהעסק הזה יפוצץ את הממשלה הקיימת. ולכן זה מה שקרה כרגע. אגב, הסיכוי באמת עכשיו קלוש, כי הנראות לא טובה כרגע בשלב הזה. אם זה היה קורה לפני 4-5 חודשים, לא הייתה שום בעיה. חוק מורכב מדי, חוק יסוד, צריך לזכור, חוק מורכב מדי בשביל להעביר אותו ככה, בחפלה. חוק יסוד, מאוד מורכב. עכשיו, אין סיבה בעולם שחוק מתבקש כזה לא יעבור. את שואלת אותי, מייסדי המדינה לא העלו בדעתם שנגיע למקום הזה. אבל הנה, לפי מה שאתה אומר, כמו שאנחנו יודעים, הפוליטיקה האישית של כל אחד, בסופו של דבר, משפיעה על העברת החוקים. אין שום ספק בכלל. אבל אני אומר, ממשלת שינוי, את מצפה ממנה שהשינוי הראשון, זה הצעת גדעון סער, השינוי הראשון יהיה העברת החוק הזה, שהוא חוק מתבקש. לא ייתכן שאדם שנאשם בלקיחת שוחד, אין מדינה בעולם במצב כזה, ישב וינהל מדינה, יקבל החלטות הרות גורל. אין מצב כזה. אנחנו רוצים להודות לך. עוד מילה אחת על מה שקורה במשטרה. מילה אחת. ערן קמין, אחד מבחירי החוקרים של המשטרה, הוא היה בחקירת רמון, בחקירת ישראל ביתנו, בחקירת אולמרט. בכל החקירות הכי רגישות, הוא היה, הוא הוביל את החקירות האלה. חוקר שאין שני עם ניסיון כמו שלו במשטרה. אבל... הוא פורש מהמשטרה עכשיו, כי המפכ"ל הנוכחי לא מקדם את חקירת אישי ציבור, את הנושאים של צווארון לבן, של המלחמה בשחיתות השלטונית. אין יותר חקירה. היחה מתה, הוציאו אותה להורג בתקופת
קובי שבתאי. תודה, תודה, מוטי. תודה רבה, מוטי גילה, תודה רבה. רוצים להגיד שלום לחברת הכנסת קרן ברק מהליכוד, באולפן בתל אביב. שלום, שלום, גברתי. שלום לך. שבת שלום. בוא נתחיל עם השאלה, מה שלום החלופית, הממשלה החלופית כמובן, נכון לעכשיו, יום שישי אחרי הצהריים? כן, לצערי הרב, אנחנו מותקנים כנראה בדיוק על אותם פרטים. אנחנו יודעים שזה לא מתקדם, אני לפחות לא יודעת שזה מתקדם למשהו. אני חושבת שכל הסקרים וכל התחושות שאנחנו שומעים ברחוב זה שאנחנו הולכים לבחירות וגם מנצחים אותם ויכולים אפילו להרכיב ממשלת ימין, אבל חובה עלינו כאופוזיציה אחראית, אבל כאנשים שהמדינה חשובה להם, למצות את כל ההליכים לפני כן. ולמצות את כל ההליכים לפני כן, זה לראות איך כל המפלגות שיש להם אג'נדה ימנית, שהציבור שלח לקלפי והצביע להם, הוא ציבור ימני שרצה שתהיה ממשלה ימנית, איך אנחנו מנסים, עם התוצאות של הבחירות שהיו רק לפני שנה, כן להרכיב ממשלה בזמן הזה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהציבור הוא ימני, אנחנו יודעים שהוא הצביע ימין, אנחנו יודעים שהוא קיבל ממשלת שמאל. ולכן התפקיד שלנו, כאחראים, כמי שהולכים להחליף את הממשלה הזאת כך או כך, לנסות דווקא בממשלה הזאת, עדיין לנסות להרכיב ממשלה ימנית חליפית. לצערי הרב, מה שאני שומעת, לפחות אני לא בסוד העניינים, אני לא אמצאת במשאים ומתנים הפנימיים מאחורי הקלעים, אבל מה שאני שומעת, כנראה גם כמוכם, שיש עוד ועוד ועוד הצהרות של גדעון ואלקין וגנץ, שזה לא ילך. אני, תהרגו אותי, אני לא מצליחה להבין איך הם כל כך נחרצים בלי להקשיב לרחשי ליבם של המצביעים אבל שלהם. אבל חברת כנסת ברק, הזכרת בעצמך את הסקרים, והסקרים האחרונים מראים איך נגיד שוב שני הגושים מתקרבים זה לזה מבחינת הקולות, ויכול להיות שגם אחרי הבחירות הבאות תגיעו לאותו מצב כמו שהיינו בבחירות הקודמות, ואולי לא תצליחו להרכיב את הממשלה. והסקר, אגב, הסקר האחרון של מלי מעריב הבוקר מלמד על ירידה לה, ליכוד, שוויון ב-57, זאת אומרת, מי שחזק באמת זה הרשימה השותפת. אז די הרמתם לי להנחתה בשאלה, okay. כי מה שאתם אומרים בעצם, זה שהשוויון שאתם אומרים בין הצד שלנו, שהיום אופוזיציה, לבין הצד השני שהוא היום מהקואליציה, זה יחד עם הרשימה המשותפת. זאת אומרת, השוויון נגרם מזה שהרשימה המשותפת היא כבר חלק אינהרנטי בתוך הקואליציה הנוכחית. Yeah. זאת אומרת, 60-60, לפי הסקרים, זה אומר שיחד עם אחמד טיבי ואיימן עודה וסמי אבו שחאדה ורעם ומנסור עבאס, רק גם עם רעם וגם עם הרשימה המשותפת, יש שוויון ללפיד וגנץ וגדעון סער וימינה, כולם ביחד. האם אתם חושבים שמצביעי ימינה ותקווה חדשה ואפילו גנץ רוצים שהם ישבו, שהמצביעים שלהם רוצים שהם ישבו יחד עם המשותפת ורעם בקואליציה שתשתווה בגודלה רק יחד איתם לצד שלנו? אני אישית חושבת שזה לא אמור, שהם לא רוצים, אף מצביע לא רוצה את זה. בטח לא מה שראינו בשנה האחרונה, שהלאומנות הערבית הרימה את ראשה, שיוקר המחיה, אבל עזבו רגע את יוקר המחיה, רגע, אף אחד היום לא רוצה. אני אנסח מחדש את השאלה, בסדר? אני אנסח כן. אותה מחדש. לפי הסקרים הנוכחיים, גם במצב הנוכחי, אתם כנראה, יהיה לכם בעיה להקים קואליציה. למה שעכשיו זה יהיה שונה ממה שהיה לנו בשלוש מערכות בחירות קודמות? כי הצד השני, כי בשלוש המערכות הקודמות, לא נספרו בשוויון הזה רעם והמשותפת. זאת אומרת שאתם אומרים שלצד השני, יש היום לצורך העניין סוג של 50 מנדטים, לנו 60, להם 50, ועם המפלגות הערביות, יש להם 60. אז אני חושבת שחלק מהמפלגות שאתם סופרים אותם בצד השני, המצביעים שלהם לא ירצו שהם ישבו עם המשותפת ועם רעם, והם יהיו מחויבים להיות איתנו. ולכן אתם לא סופרים נכון את השישים שלנו, כי חלק מהצד השני יבוא אלינו, כי הם לא יהיו מוכנים לשבת עם רעם והמשותפת. ולכן הספירה שלכם מוזרה לי. אבל מה שברור לכל מי שצופה, שהקואליציה של לפיד בנויה כבר על רעם והמשותפת. גם אתם התייחסתם לזה כאילו הם חלק מהקואליציה. זאת אומרת שידעו כל מצביעי ימינה וגן, ותקווה חדשה, שהם, וכמובן לפיד, שהקואליציה שהם הולכים להצביע להם, קואליציה גם עם רעם וגם עם משותפת, כי ככה אתם סופרים אותם, וכך כולם סופרים אותם בכל הדיאגרמות שאתם מראים. שאלה אחרונה, על ההתבטאויות של חלק מחברי הכנסת של הליכוד, בכל מה שקשור למערכת המשפט, שזה, אני אשתמש בלשון עדינה, חריג, בסדר, סוג כזה של התבטאויות מול מערכת המשפט, כמעט איומים, לכאורה לפחות, איך את מתייחסת לזה?
תאיר את עיניי, אני פשוט לא יודעת למה אתה מתכוון. אני מתכוון להתבטאויות של חבר הכנסת אמסלם. את יודעת בדיוק על מה אני מדבר. אתה מדבר על דברים, זאת אומרת, זה לא משהו, אתה לא מדבר על ניוז. וניתן בראש, וניתן ככה, ונעשה ככה, וכל הדברים האלה. זה לא דברים שנעים לשמוע. אז קודם כל, אני מציעה לא, אני לפחות משתדלת לא לתת ציונים לסגנונם של אף אחד. אני גם בקשת שלא ייתנו ציונים לסגנון שלי. אנחנו מפלגה דמוקרטית, כל אחד נבחר עם מישהו, ואנחנו משתדלים לא לחנך אחד את השני. בנוסף, אני חושבת שדוד אמסלם, חבר הכנסת אמסלם, מדבר מדם ליבו לגבי מערכת המשפט. זה חלק מהאג'נדה שלו, זה חלק מהאג'נדה שלו, ואין בכלל ספק שחלק מהאג'נדה של הקואליציה שאנחנו נבנה, תהיה גם רפורמות מסוימות במערכת המשפט. אף אחד לא יכול להסתכל למערכת הזאת בעיניים, בטח לא שאנחנו רואים איך הפרקליטות היום רודפת אנשים פרטיים, את גל הירש ואת רונן כהן, נדמה לי, יש סיפורים מסמרי עיניים איך הפרקליטות לא מניחה לאזרחי מדינת ישראל. דרך אגב, אני הגשתי חוק שברגע שמישהו מזוכה, שנאשם מזוכה, של המערכת, של המדינה, לא תהיה אפשרות לערער עליה, כי למערכת יש את כל המשאבים ואת כל הזמן בעולם להמשיך ולרדוף אזרח פרטי. אבל אם הוא כבר זוכה, זאת אומרת, מחמת הספק כבר, זאת אומרת שכבר היה ספק, אז אי אפשר להמשיך ולרדוף אותו. אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לכם. שבת שלום. תודה רבה. טוב, הפסקה קצרה. ומיד ממשיכים. סוכן תרבות הערב, בריחת המוחות היצירתיים מתל אביב, קריאה למרד נדלן נשים מזרחי, הספר על החטא הקדמון של השמאל הישראלי, והשחקן יגאל עדיקה בשאלון. הערב. הלו. מאמי, טוב שהתקשרת. התגעגעתי. צלם. לא, אז נצלם. אנחנו נעשה את הדבר הכי מדהים. אדם מתעד את חייו דרך מושאי אהבתו, וכל המושאים עם אהבה אחת. מחברות שחורות, החלק השני. מחר, אחרי חדשות השבת, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. שאלת אותו למה הוא נגע בי, אז הוא אמר שאנחנו כמו אחים, אז לפי ההלכה זה מותר. יש נערות עכשיו שהן חוות את האשמה הנוראית שהרב שלהם או המורה שלהם נוגעת בהם או נוגע בהם, ושאוי ואבוי איזה דבר רע הן מוסיפות לעולם. לקח לי הרבה שנים להבין שמשהו קרה לי. עדויות מהאולפנות, סדרת כתבות, בשבוע הבא בחדשות הערב בכאן 11. התוכנית בחסות בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה בהרי ירושלים, סטנדרט גבוה בלב נוף עוצר נשימה. קנה על הגג בהפקה מרהיבה בהיכל התרבות תל אביב ובתיאטרון הצפון. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום וערב טוב לפרופסור דניאל פרידמן בתל אביב, שלום לך. לשעבר שר המשפטים לשעבר, חתן פרס ישראל בחקר המשפט, שלום. שלום, ערב טוב לכם, לכל המאזינים. טוב, בואו נדבר על המצב המשפטי שאנחנו נמצאים בו. אנחנו מוצאים את עצמנו תוך 3 שנים עם 5 מערכות בחירות. מה אנחנו מסיקים מזה על אופן הבחירה שלנו? קודם כל אני הייתי אומר שהפוליטיקה בכלל, הדמוקרטיה בישראל כיום מאותגרת. לב הדמוקרטיה זה בעצם ריסון עצמי. ריסון עצמי בשימוש בכוח שלטוני. יש גבול למה שמותר לעשות כדי לתפוס את השלטון, ויש גבול למה שמותר לעשות כדי לשמר את השלטון. והגבולות האלה עבדו, ולצערי הם עבדו מצד שני הצדדים. זה היה קודם כל בולט בצד הליכוד, מה שהיה בהסכם שהם עשו עם גנץ, ולאחר כך לא קיימו אותו, ולאחר מכן מההתנהגות כאופוזיציה, שאומרים שהמשימה היא להפיל את הממשלה, ולא אכפת לנו שום דבר.
דבר. אז אם נוקטים בקו כזה, זה קו של אובדן ריסון עצמי. ועכשיו לצערי, גם מהצד השני אנחנו רואים חוסר אובדן של אובדן ריסון עצמי, שימוש לא נכון בכוח השלטון. קודם כל זה היה בהרכבת הוועדות של הכנסת, כאשר הליכוד באמת קופח בייצוג בוועדות האלה, זה דבר לא נאות. וכעת אנחנו רואים את זה בחוק הנאשם. חוק הנאשם זה לא חוק שמעבירים אותו בתקופת בחירות או לפני בחירות או בכלל לקראת הבחירות הבאות. בשעתו חשבו על העניין הזה, זה לא נכון שלא חשבו על השאלה. חשבו על השאלה, והכנסת אז, וזה היה אורי אלין, וזה היה רובינשטיין, וזה היה רובי ריבלין, הם חשבו שזה לא יהיה נכון לאפשר ליועץ המשפטי להפיל ראש ממשלה, ולכן קבעו בחוק מפורשות שהוא יכול להמשיך בתפקידו. רוצים לשנות את זה? מי שרוצה לשנות לעוד 5 או 10 שנים, בסדר לחשוב על זה. עצם השימוש... אבל כאן רוצים, זה שימוש לא נאות בכוח שלטוני לנסות להעביר חוק כזה, והייתי אומר, זה אתגור של הדמוקרטיה מצד שני הצדדים, וזה דבר שלא צריך להיות. אתה יודע, אני רוצה לשאול אותך שאלה ששאלתי לפני רגע את חברת הכנסת קרן ברק, שאתה שומע את ההתבטאויות של חברי כנסת על מערכת המשפט, סוג של אנחנו נבוא ונעשה ככה ונעשה ככה, אני לא רוצה להשתמש במילים בוטות. איך אתה מתייחס לסוג הזה של התבטאויות של חברי כנסת? אז שוב, זה אותו דבר של אובדן הריסון העצמי, אובדן השליטה העצמית. אני חושב שצריך לעשות רפורמות במערכת המשפט. אני התבטאתי בעניין, בכיוון הזה כל נכון. הזמן. אבל לא צריך, אז לא מדובר פה להרוס, ולא מדובר לבטל את מערכת המשפט, ולא מדובר על דברים מן הסוג הזה. זה צריכה להיות גישה שונה לחלוטין. וכאמור, אני גם חושב, דרך אגב, שצריך בהחלט לשנות את השיטה, וצריך לקבוע כללים אחרים. אני הייתי בשעתו בעד בחירה ישירה של ראש הממשלה, והם היו נוהגים בשיטה הזאת, אז הכל היה נפטר מזמן, ויש צורך בעוד רפורמות. אגב, אני למשל בעד דעה שלקבוע חוק שיהיה משוריין בדרך כלשהי, שלא יאפשר לשנות את מועדי הבחירות. בחירות צריכות להיות 1-4 שנים, וזה הכל. הרעיון שכל פעם מישהו שנראה לו באותו רגע זה נוח, גורר את המדינה לבחירות, זה גם כן עניין לא נכון. אבל הדבר הבסיסי הוא שינוי הגישה, והדמוקרטיה זה ריסון עצמי ופשרות, ויכולת לנהל מסע ומתן עם הצד השני. אם מאבדים את היכולת הזאת, אם מאבדים את הריסון של השימוש בכוח שלטוני או בכוח של האופוזיציה, אז הדמוקרטיה מאותגרת. אפשר אולי לנסות לתקן, ואני חושב שצריך לתקן. זהו, השאלה איך אפשר, כי אתה אומר, מאבדים את הריסון משני הצדדים, איך עוזרים למצב שזה כן קיים? זה צריך להגן את כל הדברים האלה בחוק? איך עושים את זה? טוב, אי אפשר להגן את החוק שאנשים יתנהגו בסדר. זה בדרך כלל לא חשוב. לא, למשל, כמו שאתה אומר, שבחירות הן 1-4 שנים, ואי אפשר לשנות. זה דוגמה לעיגון בחוק באמת. זה דוגמה, יש דברים, בדרך, יש אפשרות, אם החברה היא עדיין, יש בה אלמנט בריא, שהוא מספיק חזק, אז תיקון שיטת הבחירות יכול להועיל. והייתי אומר דבר כזה, ואחד הדברים שלדעתי שניתן לעשות, בשעתו אני חושב דיברתי עם אבי דיסקין, שהוא מומחה בתחום, הוא גם חשב שזו אפשרות בהחלט שצריך לשקול אותה, בחירות בתאריכים קבועים, ושלא ניתן לשנות את זה רק בגלל שזה אינטרס של מישהו. נכון שאז כל שיטה יש לה בעיות משלה. קובעים דבר כזה, אז יכול להיווצר מצב שקשה מאוד לנהל את הממשלה. אם למשל האופוזיציה לא מאפשרת להעביר חוקים והממשלה איבדה את הרוב וכולי. אבל בכל זאת, אם האופוזיציה יודעת שלא יעזור לה, והיא לא תוכל להביא לבחירות, אז אולי הדבר הזה יביא לשיתוף פעולה. אז צריך לשקול אז האפשרות הזאת נראית לי עדיפה על המצב כרגע, שכל רגע יכול מישהו על ידי איזשהו תכסיס, פעם על ידי זה שלא מעבירים תקציב, ופעם על ידי בדרך אחרת, להריץ אותנו לבחירות. אוקיי. עכשיו, אני הייתי אומר עוד משהו. אני שומע כעת על האפשרות שבנט, לפחות מהדבר האחד, צורת העברת הרשות הממשלה הייתה צורה
ראויה וצורה מרוסנת ונאה. אז אם הוא חושב על פרישה, אינני יודע, אני יודע רק מה שאני שומע בתקשורת, אז אולי יחשוב גם על הרעיון של איזשהו שינוי בשיטת הבחירות או שיטת הממשל אצלנו, באופן שישפר את המצב הקיים. בשעתו, הנהגת הבחירה הישירה לראשות הממשלה, זה היה פרי משבר, זה היה פרי משבר גדול מאוד. ואנחנו שוב במשבר כזה, אולי משבר יותר חמור. אדוני, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה המעניינת והחשובה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה, פרופסור דניאל פרידמן. תודה רבה לך. עובד יחזקאל, שלום שלום, מה שלומך? שלום, ערב טוב. בזמן לא נפגשנו. לא נפגשנו הרבה זמן. טוב, רצית קודם כל להגיב על משהו שאמרה קרן, בחרת הכנסת קרן ברק. כן, קרן ברק והימין לא מביא את מניין המנדטים של המפלגות הערביות במניין הקואליציה האפשרית. כן. אז קודם כל, נעזוב את זה שלדעתי האישית, כשאתה מתייחס למיעוט מסוים כאילו לא רלוונטי, זו טענה גזענית שדווקא אנחנו כיהודים אולי ראוי שנימנע ממנה. אבל יש פה גם פגיעה באינטרס הישראלי. כן. מה שקרה בבחירות האחרונות עם מנסור אבס, זה שמנסור אבס קיבל החלטה שהשותפות של החברה הערבית עם מדינת ישראל, היא לא רק בעניין הלאומי, לאומני, פלסטיני, אלא היה פה ניסיון אמיתי, אחרי קורונה ואחרי צורך אמיתי להתמודד עם אלימות בחברה הערבית, לייצר תשתיות של שיתופי פעולה בין החברה הערבית לבין הממשלה, כדי לעסוק בסוגיות אזרחיות. זה אינטרס ישראלי, לא פחות משזה אינטרס של ערביי ישראל, וחבל שהימין בוחר בעמדה הזו, ואני גם טוען להערכתי, לא כל הימין. יכולה להיות לזה השפעה אלקטורלית, שתמנע מאזרחים מסוימים לבחור ימין. בוא נדבר על מה שהולך להתרחש, סביר שהולך להתרחש, לא יודע, בשבוע הבא, אולי אחר כך, הכניסה של יאיר לפיד כראש ממשלה לתקופת, בממשלת מעבר, צריך לומר. העברת השלטון. העברת שלטון. בוא נדבר על סיטואציה כזאת. לזמן קצר זה די ברור, לפחות על פניו לזמן קצר. תחת מערכת בחירות, שזה לא פשוט כל הסיפור הזה, כמה קשה הולכת להיות הסיטואציה הזאת? קשה עד בלתי אפשרית. בלתי אפשרית. עבדתי עם ראש ממשלה באופן מאוד צמוד. כן, אהוד אולמרט בוא נגיד. אצלנו בישראל אין נוהל העברת שלטון. כמזכיר ממשלה ניסיתי, דרך אגב. ניסיתי, רתמתי את כלל משרדי הממשלה, וכתבנו ספר העברת שלטון. יש, ב-2009, קבענו נוהל על איך נכון להעביר שלטון בישראל. אתה יודע מה קורה לדוחות שכותבים בממשלה, הם הופכים להיות מראה מקום בעבודות של סטודנטים באוניברסיטה. הם לא באמת משפיעים על עבודת הממשלה. בארצות הברית צריך 70 יום כדי להעביר תפקיד של נשיא ארצות הברית, ותפקיד... פה אין כלום? זאת אומרת, אתה יכול לקום בבוקר ולהגיד, שלום מר לפיד, קח את המפתח, שלום מר לפיד. שזה מה שנתניהו עשה עם בנט. בדיוק כך, הוא לא רצה לשבת איתו, אז הוא עשה לו העברת שלטון. למה זה גורם? זה גורם לכאוס. ועכשיו לדעתי, דרך אגב, זה עוד יותר חמור, אני אסביר למה. קודם כל, חייבים לראות איך תופסים את תפקיד ראש הממשלה בישראל. קחו את הדבר הבא. נניח, אומרים, אצלנו שלנו יש שר ביטחון. אני אומר, לא. הצבא הוא המערכת שהממשלה מפקידה בידי שר הביטחון. המוסד, השבק, הוועדה לאנרגיה אטומית, הקבינט הביטחוני, המועצה לביטחון לאומי, היחסים עם האמריקאים, היחסים עם הפלסטינים. את כל הנושאים האלה מנהל ראש הממשלה באופן ישיר. הוא המפקד הראשי של המוסד והשבק. אין שחקנים בכלל ביניהם. שר חוץ לא מעורב בעולמות האלה, שר ביטחון מעורב. זאת אומרת, שיכול שיאיר לפיד בכלל לא יודע מה צריך לעשות? לא מכיר את זה בעיקרון, יודע? יאיר לפיד לא יודע, יאיר לפיד לא מכיר. דרך אגב, אם נניח בשבוע הבא תיווצר קונסטלציה, אני לא רואה את זה, כי בסוף פוליטיקה זה מספרים. אבל אם נניח שבוע הבא נתניהו ירכיב ממשלה, והוא יוכל להכריז בכנסת שעלה בידיו להשיג 61 חברי כנסת, הוא ישביע את ממשלתו, והחוק בכלל לא מאפשר מנגנון מסודר של מעבר. עכשיו, במקרה הזה זה עוד יותר חמור. אני רוצה להגיד כך. אני חושב שבנט עשה מעשה יפה כשהוא מוותר על החודשים הבאים כראש ממשלה ומשחרר ללפיד. אבל הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. המעשה יפה, האינטרס הציבורי נפגע. מכיוון שעדיף היה שבנט יישאר ראש בתקופה ממשלה. בתקופה הזאת, כן. ויאיר לפיד, שהולך להיות המתמודד העיקרי מול נתניהו, הקמפיינר שהולך להילחם את קרב חייו הפוליטי, ישקיע את החודשים בזה. הבאים בזה, ולא בענייני הממשלה. כלומר, לפיד גם לא היה ראש ממשלה בעבר. זה מלאכה שהוא צריך ללמוד איך לעשות אותה, והוא נמצא בתוך תקופה של קמפיין, והוא גם נשאר שר החוץ. נכון, ועוד מה הם עושים מעבר לכל הדבר הזה? את התיק האיראני, שהוא אחד התיקים היותר מורכבים ומסובכים, הם אומרים, את זה בנט ימשיך לרכז. מה זה אומר? שכשיהיה דיון בסוגיות
להיות... שאני בכלל לא ידעתי שיש תיק איראני, אני רוצה להגיד לך. אין תיק איראני, אבל... אין תיק איראני, זה בידיים של שר הביטחון, עד כמה שאני מבין. נכון, זאת המצאה, אבל תראו, אני חושב שיש פתרון, אני גם רוצה להתייחס לדברים שאמר פרופסור דניאל פרידמן, שאני מאוד מעריך אותו, אני גם, דרך אגב, לא הסכמתי עם קרן ברק על העניין של האוכלוסייה הערבית, אני מסכים עם קרן ברק ועם דניאל פרידמן שצריך לעשות רפורמות במערכת המשפט, יותר בסגנון של דניאל פרידמן ופחות בסגנון של קרן ברק. אבל... כולם מדברים על שינוי שיטת הבחירות בישראל, ומדברים כבר עשרות שנים, יודעים, אלברט איינשטיין אמר שאם אתה חוזר על אותו דבר שוב ושוב ושוב ומצפה לתוצאה שונה, אתה כנראה לא בן אדם חכם. אבל, אז אנחנו אומרים, בוא נעשה עוד פעם בחירה ישירה, בוא נשנה את שיטת הממשל בישראל, בוא נעשה דברים כאלה ואחרים, עכשיו לקבוע חוק שלא אי אפשר להזיז את הבחירות. זה לא עובד, אבל יש פתרון אחר. אתה גם צריך את הפוליטיקאים כדי שיעשו את זה. אבל יש פתרון אחר, הרבה יותר פשוט. רפורמה הרבה יותר פשוטה. אני מאוד אשמח אם לפיד וביבי יכריזו, לפיד ונתניהו יכריזו שהם הולכים לעשות אותה. אתם יודעים שבישראל אין את חוק ראש הממשלה? אין. אין, אין חוק ראש ממשלה. החוק, הנהלים מתייחסים רק לאיך הוא מתמנה, ולאיך נפסקת כאונתו. מה שאתה רוצה להגיד. תארו לעצמכם שהאם... אבל שום דבר לא יקרה בלי שאין ממשלה יציבה. לא, אבל אם אנחנו נעגן... חייבים לסיים, כן. אם אנחנו נעגן את מרכיבי התפקיד והסמכויות של ראש הממשלה בחקיקה, ונחזיר לו כוח שליטה, זה יקל עליו ביכולת להחזיק ממשלה. תודה, אדוני. עובד יחזקאל, תודה רבה. ויוצאים להפסקה, שבת שלום. יוצאים להפסקה, מיד נמשיך. אוקיי. היום בתוכנית, יוני בלוך, פסקל ברקוביץ', דודו ארז, אלכסה דול וגם דניאל סטיופי נכנס לכושר. למה הם עומדים כל היום ומביטים במראה ומסתכלים על עצמם? יכול להיות שפה מסתתר יובל שם לבא. איפה הוא מסתתר בדיוק? מה, זה בשבילי? לא, זה... איזה אלוף אתה? הערב אחרי החדשות. שוטרת משתתפת בכוח משימה, אז יורים בה באמצע הרחוב. ברק? את מי שלחת לה? לבוא על אישה בהיריון? אני יודע מה עובר לך בראש, וזה לא קשור אליי. אם עשית משהו מדומדם, תגיד לי עכשיו. אי אפשר לרדוף אחרי סתם תיאוריות. את יודעת שזה הם. אם זו לא אתם, אז מי זה היה? מבחינתי, איזו אישה בהיריון, ככה אתה מכיר אותי. אני בכלל מכיר אותך? מנאייק, עונה חדשה. ראשון, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יצחק אברג'יל, ראש ארגון הפשע הגדול בישראל. חף מפשע, אתם יודעים שאני חף מפשע ואני אלך הבא. לפעמים זה מספיק שבן אדם יודע יותר מדי בשבילו להישאר בעולם הזה. תיק 512, סדרה בשלושה חלקים, שלישי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. כן, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לתל אביב ולהגיד ערב טוב למיטל טרבלסי, שלום לך, איזה כיף שבאת. ערב טוב, ערב טוב. אני הולכת קצת לשנות לכם את האווירה. אנחנו שמחים, בואי תשני לנו את האווירה. טוב, מופע חדש, נכון? חדש ישן, כן? נכון, מופע מחודש נקרא לו. מופע שנקרא תודה לחיים, גרסיס על הוידה. משירי מרסדס סוסה בעברית יהיה בשביעי לשביעי בבית החייל עם המון אורחים נפלאים שבאמת זה כבוד אדיר אפורי שמתי על הבמה. מרסדס סוסה זה מה שנקרא מיסודות הזמר העולמי, אי אפשר להגדיר פחות מזה, באמת מהגדולות שהיו. אגדה. אגדה. איך הגעת לזה? איך הגעת לעשות ערב על מרסדס סוסה? האמת סיפור מאוד נחמד. כשהייתי בסביבות גיל 13, הגעתי לחברה להכין שיעורים, אפשר להגיד, ופתאום אנחנו שומעות צהלות שמחה מהסלון, ואנחנו יוצאות לראות מה קרה, ומשפחה ארגנטינאית, בהתרגשות מטורפת, מרסדס סוסה מגיעה לארץ, ואני לתומי שואלת, מי זאת מרסדס סוסה? והם שאלת המומים. שאלת ארגנטינאי מי זאת מרסדס סוסה. בעיה. בדיוק. הזמינו אותך אחר כך שוב? הושיבו אותי מיד. כן. והשמיעו לי את מרסדס סוסה.
ואני זוכרת חוויה שלא חוויתי אף פעם בחיי, אני פשוט הייתי עמומה, עמומה, עם פה ככה, מתרגשת בלי להבין מילה, כי אני לא דוברת ספרדית, וזכרתי את השם, אני פשוט השארתי לעצמי את השם הזה בזיכרון, וכשהגעתי לגיל 18 ועוד, ויכולתי להרשות לעצמי לקנות תקליט, מה שהיה פעם תקליטים, אז זה מה שעשיתי, קניתי תקליטים. מיטל, מה זה לשיר מרסדס? קודם כל זה מאוד מורכב. אני ראיתי, הייתי בהופעה שלה בארץ, זה פשוט מחשמל כשהיא נמצאת על הבמה. מה זה מבחינתך לשיר מרסדס? יש משהו בקול שלה שהוא פשוט מחשמל. נכון. תראי, קודם כל זה הגשמת חלום עבורי באופן אישי. אני חייבת לציין שבאמת בגלל שלא הבנתי, אני לא מבינה ספרדית, הבחירה שלי של השירים הייתה נטו בגלל מה שהרגשתי כלפיהם והאהבה שחשתי לשירים, בלי להבין מה אני שרה. ואחרי זה כשזה מתורגם, את עדיין מרגישה את העוצמה הזאת? ואז אני מקבלת את התרגומים ואני הכי מאושרת באדם, כי כל אחד מהשירים שם הוא בבטן, הוא עם אמירה, נכון. הוא עם משמעות, הוא מחאתי, הוא באמת כל מה שאמרו עליה, קולה של דרום אמריקה, היא באמת הייתה הקול של העם. וזה פשוט היה מרגש לקרוא את הטקסטים. היה כאב וכעס בשירים שלה בלא מעט מקרים. כן? את שרה, המון, המון כאב. זה מתורגם לעברית, נכון? נכון. אני מדי פעם מבזיקה בפזמון או בבית בספרדית. אז כבר התחלת ללמוד ספרדית? כן, אבל זה נשמר בתרגום? כן, קודם כל, כן. בתרגום לעברית זה נשמר, המהות הזאת של מרסדס סוסה? מאוד. כן. מאוד מאוד. זה היה לי מאוד חשוב שזה לא יהיה להלביש מילים על הלחן, אלא באמת לתרגם את המילים, וגם אהוד מנור וגם רחל שפירא עשו את העבודה הזאת בצורה נפלאה. ויש לך המון אורחים מדהימים במופע שלך, נכון? יש לנו אורחים, פשוט זה כבוד גדול. מתי כספי, מיקי גבריאלוב, מירי אלוני, וקוקי סוסיה שהוא אחיינה של מרסדס. אנחנו פשוט הולכים ליהנות מאוד. אני רוצה להודות באמת לקובי אושרת על העיבודים שאי אפשר להאמין כמה השירים לא נשמעים כמו שהם מרסדס שרה אותם, כי מרסדס יש רק אחת. והחוכמה לא הייתה לבוא ולחכות את מרסדס, כי באמת זה ממש לא משהו שהייתי רוצה לעשות. לא, אבל את גם נשמעת נהדר, אין ספק בזה. אנחנו רק דקה לפני סיום, את גם אימא של מרגי, איך הוא עם המופע שלך? אתם מפרגנים אחד לשני ביצירות שלכם? אנחנו באופן כללי מפרגנים אחד לשני, גם ביצירות וגם בחיים, והוא זוכר קצת את המופע מלפני 14 שנים, אבל גם עכשיו אני משמיעה לו מדי פעם. כן, ואת מחכה לשמוע ממנו ביקורת, ככה ביקורת בונה? הולך, בדיוק, הוא משמיע לך ושואל אותם. אנחנו בדיוק משמיעים אחד לשני. מתי המופע? משפט אחד? המופע בשביעי לשביעי, בית החייל בתל אביב, כרטיסים בלאן או בראבו. יפה, יפה. אני חייב להגיד לך לסיום, תודה רבה, ואני מאוד מאוד אוהב לשמוע אותך. תודה רבה לך. גרסיאס על הוידה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. נכון, אנחנו מסיימים. אנחנו סיימנו. נהיה כאן גם בשבוע הבא. אני מניח שנדבר על, לא תאמיני, פוליטיקה. אבל נגבי אני מאוד דברים, כמו תמיד. אולי בממשלה חדשה. להתראות. שבת שלום, להתראות.